ואיציק האהובים. אושר גדול שהיום הזה הגיע. כמעט 10 שנים שאתם ביחד, עברתם הרבה חוויות בדרך שרק חיזקו אתכם והוכיחו כמה גדולה האהבה ביניכם. איציק, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ואתה כבר מזמן עוד בן בשבילנו, ואנחנו לצדך בכל דבר. דני, אתה לא השתנית. תמיד מתוק ועדין נפש, ומעניק הרבה אהבה לסובבים אותך. שניכם כבר השגתם ביחד הרבה דברים. דירה יפפייה, אימצתם את סופיה הכלבה הכי מתוקה בעולם. ועכשיו החתונה. שיא האחדות והאהבה שלכם. יוסי ואני מאחלים לכם הרבה הרבה אושר, ושבעתיד הלא רחוק יתגשם עוד חלום שלכם, להיות הורים. כמו שנוהגים לומר, הכל מגיע בחיים בזמן הנכון. אוהבת אתכם מכל הלב, אמא לילי. במהלך חייו של אדם, במסעו, בחיפוש אחר משמעות, עולה הצורך באדם נוסף לחלוק עמו את המסע. בזכות כל מה שנוצר בינינו, ולכבוד מה שנמשיך ליצור ביחד, אנו חוברים היום לברית אוהבים. מקבלים על עצמנו לבנות את ביתנו על יסודות של אהבה ואמת, מחויבות וחברות, שוויון ושיתוף, למחול על מגרעות ולהתגבר עליהן יחד, לדעת לבקש סליחה ולקבלה, לכבד את המשותף והשונה שבינינו מתוך הכרה בכך שכל אחד הוא אחר, להיות ערים ופתוחים זה לצורכי זה ולשמור על מרחב פרטי וזוגי, לעודד האחד את השני בגילוי שאיפותיו וחלומותיו ולתמוך בהגשמתם. אנו מצהירים שנאפשר לצחוק ולכאוב, להשתנות ולגדול, ללא כפייה, ללא שיפוט, בפתיחות, בהקשבה ובהבנה. נחיה את חיינו בשיתוף, תוך הבנת המופלאות במתנה שקיבלנו. נקים את ביתנו על יסודות ואהבת לרעך כמוך, וגם ואהבת את הגר. ננחיל לילדינו את הכבוד והאהבה לאדם, לכל יצור חי ולבריאה כולה, תוך הימנעות מדעות קדומות ושנאת חינם. נלמד אותם את יופייה של המסורת היהודית ואת יופייה של רב התרבותיות האנושית. מייתן וביתנו המשותף יהיה בית מלא אור ושמחה לנו, לאוהבינו ולכל באי ביתנו, ונשאף לתיקון עולם. בשבת האחרונה קראנו את הפסוק ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים. הסולם ניצב בשתי רגליו על הקרקע, אך בד בבד ראשו של הסולם מגיע השמיימה. הוא מייצג מצד אחד את החיבור למציאות, ומצד שני הוא מזכיר לנו כי עלינו לשאת עינינו לשמיים, לשאוף ליותר, לדמיין ולא לוותר על התקווה. מי ייתן ותדעו תמיד לשמור על האיזון שבין המציאות היומיומית, שגרת החיים, לבין השאיפות, הדמיון והחלום.
אני זוכר לפני 9 שנים את פגישתנו הראשונה, שישבנו לשתות שוקו חם ומקס ברנר ורוטשילד. אתה היית בחור ביישן ותמים שהגיע לתל אביב לא מזמן, ואני הייתי במהלך הלימודים המתישים שלי לראיית חשבון, יש כאלה שמכירים פה, מיואש מלמצוא מישהו לאהוב. כשסיימנו את הפגישה המוצלחת, אמרתי לעצמי, אולי יהיה כאן משהו טוב. אבל פחדתי להתאהב יותר מדי, שלא יתאכזב. יום למחרת שלחת לי הודעה, לשאול מה שלומי, והלב שלי התחמם. כנראה שהתחושה הטובה הייתה הדדית. במהלך השנה הראשונה, בנינו לאט לאט ביחד מה שהוא אוהב. למדנו לאהוב את הדמיון בינינו ולכבד את השוני. רבים שואלים אותי איך אנחנו מסתדרים כשאתה דתי ואני חילוני. והאמת שאני אף פעם לא יודע איך לענות לזה, מכיוון שזו אף פעם לא הייתה בעיה בינינו. הצלחנו למצוא איזון עדין בין שני הרצונות. קידוש בערב שישי, ואני צופה בנטפליקס ביום שבת. אני רוצה לנצל את המעמד הזה, מקווה לא להתרגש יותר מדי, ולהגיד לך את מה שאני מרגיש. אנחנו 9 שנים ביחד, כברת דרך לא קצרה, שבה אנחנו כמו זוג נשוי, רק בלי הטבעת, אבל עם המשכנתא. אני אוהב אותך מאוד. בן אדם שקוראים לי לשמחה ולאושר, שנותן לי. שנותן לי שיקת לילה טוב לפני שאני נרדם, בדרך כלל לפניך. ואותו אחד שאני ישר מחפש שאני מתעורר כדי לראות שאתה שם לידי. אני מאחל לשנינו חיים מאושרים ביחד, עם סופי היקרה שלנו שאוהבת מרחוק, אולי מילד בעתיד הקרוב. ניצבים כאן, מוקפים בחברים ובני משפחה שבאו לחגוג איתנו את אהבתנו. זה לא דבר טריוויאלי לראות כל כך הרבה אנשים שהיו מוכנים לעשות את המאמץ ולהגיע לכאן בשבילנו. אז כנראה שזו הוכחה שבאמת אולי הצלחנו ובנינו משהו טוב ביחד. אוהב אותך המון, אני. כל הרגעים בזמן, למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגענו. תמיד לזכור, לרגע לעצור, ולהודות על מה שיש ומאיפה שבאנו. דן שלי, אהוב שלי, זה הרגע שלנו. נאחזים בטוב, מוקפים במשפחה וחברים, שחצו ימים ויבשות, כדי להיות שותפים לברית העולמים שלנו. מוקפים באהבה ונתינה, מוקפים באור יקרות, שאמן וינסוך עלינו להמשך מסע חיינו. כאשר אנחנו בוחנים משהו, ישנה נטייה לגשת לנקודת הקיצון, לתוצאה. ביום יום אנחנו עסוקים במבחנים ותוצאות, מקטלגים אנשים ואמונות. לא כך במקרה שלנו. בחלוף השנים ובפרספקטיבה מהירה, אני מריץ בראש את המסע שעברנו, את הדרך שהובילה אל הרגע המרגש הזה. ואני עומד ונפעם. עוד מילדות אמרו עליי שאני ילד חולמני. גדלתי והתבגרתי, אבל נשארתי אותו ילד חולמני, שחי בפנטזיה אינסופית, מרחף לי על ענן של עיצוב, ונותן לחלומות ותחושות הלב להוביל את חיי. הגעתי לעיר הגדולה, נשמה טועה שמחפשת את דרכה, בתוך מציאות חיים כבדה מנסו. עם כיפה גדולה וציציות מסתרחות, נבלה בין המוני תל אביבים בשדרות רוטשילד, מחפש תשובות לשאלות, ואין מי שישיב עליהן. ואז פגשתי בך, הבחור הרציונלי, עם הלב הכי ענק שהכרתי, עיניים ירוקות וגדולות, וחיוך שמאיר את החדר. רואה חשבון מחונן,
שאקסל מבחינתו היא דרך חיים. אבל בתוכו פועמת נשמה מוארת שהרחיבה קולנים בגופי. ופתאום הכל התחיל להתבהר לי. התשובות צצו מאליהן, ומסך הערפל התפזר. דן שלי, תראה לאן המפגש בין הרציונל לחלומות הוביל אותנו. אנחנו נמצאים בוונציה. העיר הכי יפה בעולם, שאנחנו כל כך אוהבים, בארמון מהמאה ה-15. בחתונה שאפילו החלומות שלי לא הובילו אותי למחוזותיה. חוברים לברית עולמים, מוקפים במשפחה וחברים שפגשנו במסע חיינו. במסע האהבה המשותף שלנו, הצלחנו לבנות קשרים מעל לפערים תרבותיים, אורחות חיים ואמונות הלב. פערים שבתחילה דרכנו הגדירו כל אחד מאיתנו באופן ייחודי, שונה ומובהק זה מזה, הפכו עם השנים דווקא למרכיב הסודי, הייחודי והמאחד שלנו. מדורת השבט הקטנה שהיא רק שלנו, בבוערת אש של הבנה, הכלה ורוחב לב. פשוטו כמשמעו, הלב התרחב. במסכת סנהדרין נאמר, ואמר רב יהודה אמר רב, 40 יום קודם יצירת הוולד, בת קול יוצאת ואומרת, בת פלוני לפלוני. אני בטוח דן שלי, שבמקרה שלנו, נפתחו שערי שמיים בשעה שנולדתי, ביום שישי בין השמשות, ובת קול הכריזה על הזיווג שלנו. אני אוהב את השבתות שלנו. אוהב לעמוד מהצד ולראות אותך עושה נעים בבטן לסופי שלנו, שחסרה מאוד לשנינו במעמד הזה. אני אוהב את הציניות שלך ואת לוח הזמנים המוקפד שלך. אני אוהב את ארון התרופות הענק שלך. ואת כמות הידע הבלתי נדלת שיש לך. וזה הרגע לעצור ולומר תודה. תודה להורים המדהימים שלנו, על החינוך לאהבה, לכל בריאה שנבראה בצלם, ולכל בעל חיים באשר הוא ונשמה באפו, על המסורת ואבני הדרך שהנחילו לנו החיים ברגישות אין קץ. תודה למשפחה, לחברים, על המסע שעשו כדי להיות נוכחים כאן איתנו ברגע הזה. תודה לבורא עולם, שנתן לנו את הזכות לאהוב ולהיות נאהבים, ושהכל ברא לכבודו. ותודה לך, דן שלי. תודה על הדרך שעברנו, כל אחד לחוד וגם יחד. תודה על מה שיש ועל מה שאין. תודה על ריקי החסד איתך. תודה על השותפות. תודה על האור. תודה על הלב שלך, יצחק. תשכח ימיני, תדבק לשוני לחוקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. Yeah.